בוקר טוב, אורן. בוקר נפלא, בוקר טוב. אז אתה כותב פוסט נוקב בפייסבוק נגד הקורקינטים ברחובות. שתף אותנו בבקשה בסיפור שלך. אני לפני מספר ימים סיימתי יום עבודה, רציתי לעלות על מונית, התחלתי ללכת עם כלב הנחייה שלי, מורפיוס, ובסופו של דבר, בנקודה הכי קרובה לשפת המדרכה, נתקעתי, הכלב עצר. הנחתי שנתקלתי במשהו, כלב נחייה תפקידו לעצור שהוא מזהה מכשול, וכך היה. למזלי, חבר היה לידי, אומר לי, תשמע אורן, כזה דבר עוד לא ראיתי, אתה פשוט מוקף קורקינטים, אתה לא יכול לזוז. וזה לא פעם ראשונה שזה קורה. תוכל לתת לנו דוגמה אחת של מקרה בו הקורקינטים האלה הפריעו לך? הדוגמה הספציפית היא, כפי שתיארתי כרגע, לפני יומיים. תראו, אני איש ברזל, בקטגוריות עיוורים, המהיר בעולם. הצגתי את מדינת ישראל פעמים רבות בתחרויות, בכבוד רב, עם הישגים לא רעים בכלל, אבל כל זה לא שווה וכל זה לא רלוונטי. בסוף את החמישה מטרים האלה אני לא יכול לעשות באופן עצמאי. וזה לא רק מפריע לאנשים עם מוגבלות כזו או אחרת, אבל לי כאדם עם עיוורון, ביתר שאת זה בלתי נסבל, גם לאנשים שמתניידים בכיסאות גלגלים. זה פשוט דבר שצריך להקים צעקה, ולא צריך להמתין עד שחלילה עוד מישהו יהרג. אני בקלות יכול למעוד, להיכנס בזה וליפול לתוך המדרכה או לשביל האופניים או חלילה לכביש. ואומנם יצאתי מעזה פצוע אנוש, אבל אני יכול למצוא את עצמי בקצב הזה נהרג על טמטום ועל חוסר אכיפה ואיוולת שלא נפסקת מזה חודשים רבים, בשנים האחרונות גם. שפשוט אנשים זורקים את הקורקינטים הללו, בלי שום חשיבה מינימלית מה המשמעות לאנשים עם בעיית ניידות, כי נוח להם, ואף אחד לא עושה דבר. ואנחנו נמתין, אני לא אמתין, אני אמשיך לצעוק את הצעקה הזו בשם חבריי, בשם כל האנשים, ולא צריך לחכות עד להרוג הבא, צריך לעשות מעשה. ופה בקריאה גדולה לעיריית תל אביב, יפו, שיעשו מעשה ולא יחכו חלילה לפצוע הבא או להרוג הבא. זה פשוט חייב להיפסק הדבר הזה. ואתה מרגיש פגוע עצם העובדה שלא רואים את הקושי שלך להתנייד בצורה כזו ברחובות? לא, אני לא נפגע מזה שלא... אני לא צריך שיתפחו לי על השכם ויגידו גיבור, ואני לא צריך שיגידו איזה מסכן. אני לא פגוע. אני רוצה לחיות את חיי באופן עצמאי, ואני עושה את זה לא רע, עשיתי את זה לא רע עד היום, תמיד אפשר להשתפר, ואני עושה את זה לא רע, אבל אני רוצה לעשות את זה גם בלי שום חשש וחרדה, שמא עוד רגע אני נופל, כי קורקינטים פה פזורים לכל עבר, ואני לא מבקש איזשהו יחס מועדף, אני מבקש שמדינת ישראל בראש ועיריית תל אביב יפו פשוט יעשו מעשה, אי אפשר להמשיך ככה. אתה מציע לאנשים להצטרף למחאה שלך כדי לחולל איזשהו שינוי ציבורי בעצם. אני חושב שחייבים לעשות פה מהלך וליצוק צעקה. ובסופו של דבר יש פתרונות טכנולוגיים לכל דבר. לכל דבר. אם בן אדם שם את הקורקינט במקום שאסור לו, אז האפליקציה לא תיסגר. והוא ימשיך להיות מחויב עד שהוא יניח את הקורקינטים במקום מסודר. יש פתרונות טכנולוגיים לכל דבר. ואם לא נפגע לאנשים בכיס, אנשים ימשיכו לשים קצוץ. וכמו כל דבר, לצערי הרב, רק ככה אנשים ילמדו. רק ככה אנשים ילמדו, לצערי הרב. אגב, ניסית לפנות לעיריית תל אביב? אני כתבתי את הפוסט, הפניתי אותו גם לעיריית תל אביב. הם עסוקים כנראה בדברים אחרים חשובים, שכנראה מכניסים כסף. וקשה לענות לאדם שכותב פוסט. ומה השלב הבא? אני לא עושה, אני הראיתי את עיריית הפתיחה, אני מוכן להמשיך להיאבק בזה, אבל אני צריך את התמיכה של כל האנשים שזה מעניין אותם. אני לא יודע בדיוק מה השלב הבא, אני גם לא מנסה לעשות חלילה משהו פרובוקטיבי או אלים. אני רוצה להרים דגל, אני רוצה שיתייחסו ואני רוצה שימצאו פתרון, זה הכל. לא הכל צריך להיות באלימות מילולית, ולא הכל צריך להיות בצעקות, ולא הכל צריך להיות אגרסיבי. שמתי את המצב
על השולחן, ובו צריך לפתור את זה ביחד. אורן, תודה רבה לך. תודה לכם. ופנינו כמובן לעיריית תל אביב כדי לבקש תגובה, והנה זו התגובה שקיבלנו. העירייה מבצעת אכיפה משמעותית וללא פשרות על עבירות רכיבה אסורה על המדרכות, וכן תפיסת כלי רכב זעירים שיתופיים המהווים מכשול במרחב הציבורי. זאת במטרה לשמור על ביטחונם ושלומם של התושבים. בחודשיים האחרונים אוכפת עיריית תל אביב גם באמצעות תפיסת הכלים השיתופיים שהושארו במרחב הציבורי בניגוד לכללים, ועד כה נתפסו כ-2,000 כלי רכב זעירים שיתופיים. בנוסף, הותקנה אתמול האפליקציה עירונית 106 פלוס, כך שעכשיו אפשר לדווח גם באמצעותה על כלי רכב שיתופי המהווה הפרעה במרחב הציבורי.